12.5 מיליון צפיות יש לטיק טוק הקצר והמטלטל הזה של מריאנה מאוקראינה. הדמעות של הצעירות האוקראיניות, כמו גם סרטונים רבים אחרים ממקלטים ומחסות, מועברים ברשת החברתית לדור הזד, ודרכו גם מופצים ברשתות נוספות. אנחנו צריכים לזכור שבטיקטוק אנחנו מדברים על 50% שמתחת לגיל 30. זו לא הפעם הראשונה שקרבות ועימותים אלימים עוברים לעולם ברשתות החברתיות, אך בטיקטוק זו המלחמה הראשונה. עכשיו מדברים על מלחמת תודעה בינלאומית, ואנחנו מדברים על איך משנים את התודעה של מה שגרמניה חושבת, ואם היא בוחרת להתערב או לא להתערב. זה ודאי משפיע על רוסיה, והתודעה הזאת, חלק מהאמירות והתכנים שמגיעים, הם מגיעים גם בטיקטוק. ולא רק התמונות ממזרח אירופה משפיעות על השיח ברשת. הקשישה האוקראינית הזו, שמתגוררת בארצות הברית, תועדה על ידי נכדתה כשהיא מתקשרת לחברותיה במולדת, אולי בפעם האחרונה. תיעוד שזכה ל-15 מיליון צפיות. ולאד, אנחנו נגן על ארצנו. נדע ספורית, ריבאת, נדע פמאגת אוקראיני, ותוקה פיזדיתי, פנימאית? או, זה מעניין. גם קטעים ייחודיים מהשידורים שלנו מקייב הגיעו לטיק טוק. המלחמה מבעד לעיני הגולשים מתרחשת בכל הפלטפורמות החברתיות. לא רק האזרחים נמצאים שם, גם המנהיגים. פרזדנט, תות. פסימי תות. Наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Володимир Зеленський, הנשיא האוקראיני, הפך בימים האחרונים לדמות ויראלית בכל העולם. מעבר לתדרוכים הרשמיים שלו, סרטוני סלפי שצילם בטלפון מרחובות קייב כבשו את הרשת. Будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти. כ-52 מיליון צפיות גרפו שני הסרטונים הללו בעמודים הרשמיים של זלנסקי ברשתות החברתיות, וזה עוד לפני שדיברנו על השיתוף הכמעט מיידי של הקטעים על ידי כלי התקשורת ומשתמשים אחרים שמורידים את הסרטונים, מתרגמים לעיתים ומעלים מחדש. רואים שטלגרם וטוויטר הן המלכות של האירוע הזה בהיבט של איפה הדברים האלה בכלל מתבצעים ברשת. הרוב המכריע של הפוסטים או הטוויטים הפופולריים יותר הם בעד אוקראינה, ונגד רוסיה. אם מסתכלים על זה בראייה עולמית, אין שום ספק, זה מנצח בכל פרמטר. כשמודדים ויראליות קשה, עד בלתי אפשרי להצביע על נתון אחד שיכול לומר בצורה חד משמעית מה היה התוכן שהכי תפס. ועדיין, אנחנו ננסה. מנתונים שחיפשנו בסיוע חברת בזילה, המתמחה באיסוף וניתוח תוכן ברשת, נראה שהציוץ הזה, מהדף הרשמי של אוקראינה בטוויטר, ביום פרוץ המלחמה, הוא אחד הוויראלים בשבוע החולף. קרוב לשני מיליון לייקים ויותר מ-430,000 שיתופים, וזה רק מהדף הזה. בתמונה עצמה נעשה שימוש נרחב על ידי רבים ברשת. גם ציוץ של אלכסנדרה, יזמת הייטק מקומית, שהעלתה תמונה עם ביתה הקטנה כשהן צורדות את הלילה הראשון של המלחמה, עשה גלים. יותר מ-850,000 לייקים ומעל 100,000 שיתופים קיבל הציוץ. לא ברור מתי תסתיים המלחמה הראשונה שידעה אירופה זה עשורים רבים, אבל מה שבטוח הוא שהרשתות החברתיות, לטוב ולרע, ימשיכו עתה להיות חלק בלתי נפרד מהמערכה.